אוקיי, היי, שלום רב לכולם. אז אם אני העליתי את הסרטון הזה בזמן, אז היום יום השנה של ערוץ היוטיוב שלי. על מנת לחגוג את המאורע המרגש הזה, אני הולכת לבקש משאלה, אז תסלחו לי לרגע. אוקיי, אני ביקשתי משאלה, אז בואו נחזור למאורע העיקרי של הסרטון הזה, והוא השאלות והתשובות. אז בואו נראה כמה שאלות אתם שלחתם לי. אוי ואבוי. אוקיי, הבה נתחיל. אז, שאלה ראשונה, באיזה כיסא את משתמשת? איך אני ידעתי שישאלו את השאלה הזאת? זה כל כך הגיוני, הרי אני השתמשתי בבדיחה הזאת בסרטון שבו הודעתי, טוב, לא משנה. באיזה כיסא אני משתמשת? אני משתמשת בכיסא כזה משרדי של איקאה, לא משהו מיוחד. למה את עושה סרטון שאלות ותשובות במקום פשוט לענות על השאלות במטריקס? זה החלק שבו את מפרסמת את המטריקס שלך בסרטון. אוקיי, אז תודה רבה שהזכרת לי, אדון קוויק קווקה. אז כן, לערוץ שלי אמנם אין שרת דיסקורד, אבל יש לו קבוצת צ'אט בפלטפורמה שנקראת מטריקס. ניתן לגשת לפלטפורמת מטריקס דרך אפליקציה שנקראת אלמנט. יש קישור להכל בתיאור של הערוץ שלי, אתם מוזמנים להצטרף ולהתכתב עם חבריי שצופים בערוץ זה. מה הדרך הכי טובה למתחילים כמוני ללמוד אנימציה, ואיך את למדת? אוקיי, לפי דעתי, הדרך הכי טובה למתחילים ללמוד אנימציה זה ללמוד את 12 חוקי האנימציה העיקריים ולהתאמן הרבה מאוד עליהם. במהלך השנים אני אישית למדתי אנימציה הכי הרבה באמצעות מדריכים מהאינטרנט. יש כמה סרטונים שאני אישית ממליצה לכם לצפות בהם. ראשית כל, הסרטון שאלן בקר עשה על 12 חוקי האנימציה, הוא מאוד קל וברור להבנה והוא מסביר את 12 החוקים בצורה ממש מצוינת. ובנוסף אני גם צפיתי הרבה בערוץ של דונג צ'נג וגם משם אני למדתי הרבה. בנוסף ישנם שני ספרים שעזרו לי במהלך לימודי האנימציה שלי. הספר הראשון הוא קרטון אנימיישן מאת פרסטון בלר. זה ספר שמלמד גם על חוקי האנימציה וכל זה, אבל גם על עיצוב דמויות ורקעים וכל הדברים האלה. וזה ספר שמאוד מאוד עזר לי אז כשהתחלתי לעשות אנימציות. והספר השני שגם עזר לי ללמוד אנימציה, תאמינו או לא, זה סטיבן יוניברס, Art and Origin. זה סוג של ספר מאחורי הקלעים כזה לסדרת האנימציה סטיבן יוניברס. ובספר הזה אני למדתי הרבה על איך מפיקים סדרות אנימציה בטלוויזיה, והספר הזה אישית מאוד עזר לי. אז כן, על כל החומרים האלה שפירטתי אני ממליצה מאוד. האם את יכולה לספק לנו מידע למתי תתחיל העונה השלישית של מציירים סלש מנפישים ונהנים? אוקיי, אז דבר ראשון אני רק אבהיר משהו קטן. מציירים ונהנים ומנפישים ונהנים אלה שתי סדרות שונות. מציירים ונהנים היא לא העונה השנייה של מנפישים ונהנים, היא פשוט סדרה נפרדת. ועכשיו בנוגע לשאלתך, אני לא יודעת מתי אני אעשה עוד עונה למנפישים ונהנים. כנראה שבקרוב אני אתחיל לעבוד על פרויקט אנימציה גדול חדש, ואז בזמן שאני אעבוד עליו, אז אני אשדר את ההתקדמות שלי בסדרת מנפישים ונהנים, בעונה השנייה של מנפישים ונהנים. אבל אני כרגע לא יודעת להגיד לך מתי זה יתחיל. מה החלום הכי שאפתני שלך בתחום האנימציה? החלום הכי שאפתני שלי בתחום האנימציה זה לעשות או סדרת אנימציה או סרט אנימציה באורך מלא. יש לי כמה רעיונות, תאמינו או לא, אבל אין לי מספיק כוח אדם או מספיק זמן בשביל לבצע אותם, אז אל תצפו לזה בזמן הקרוב. אנגלית או ספרדית? אני שמעתי שספרדית זה שפה מאוד קלה, אבל אני לא יודעת ספרדית, אז לצערי אני נאלצת לבחור באנגלית. יש לך עוד רשתות חברתיות חוץ מיוטיוב ופטריון? כן, יש לי גם עמוד בטמבלר, וגם יש לי אתר מרשתת שבו יש פירוט של כל הרשתות החברתיות שלי ופרטי הקשר, אז אתה מוזמן להסתכל גם שם. מלפפונים רגילים או חמוצים? שניהם טובים, אבל אני אישית קצת יותר אוהבת מלפפונים רגילים מחמוצים. אני לא כל כך אוהבת את הטעם החמוץ. האם את מפחדת מהמוות? תראה, אני בטוחה שאם יום אחד אני אקלע לסיטואציה שהיא מסכנת חיים באופן מיידי,
אז אינסטינקט ההישרדות שלי יפעל וימנע ממני למות, אבל עמוק בפנים אני לא חושבת שאני מפחדת מהמוות. כאילו, הידיעה שכל זה יכול להיגמר כל רגע, היא לא מפחידה אותי. ולמען האמת, היא אפילו קצת מנחמת אותי. מזל טוב על 1,000 עוקבים ועל יום השנה ביוטיוב שיחל עוד מעט. תודה רבה, תודה. אני כל כך שמחה שיצא לי להכיר אותך. שוב, תודה. השאלה שלי היא מאיפה הכל התחיל? איך התאהבת במקצוע אנימציה ואיפה זה פגש אותך לראשונה? וואו, שאלה מצוינת. אז הכל התחיל כשהייתי ילדה קטנה ומטומטמת. זה היה לפני שנים רבות כשגילי היה במספר חד ספרתי. אני צפיתי לי בטלוויזיה בסדרת אנימציה, ואני הייתי מאוד סקרנית. רציתי לדעת איך זה נעשה. אז אני ניגשתי לאמא שלי ושאלתי אותה, אמא, איך עושים סדרות מצוירות? עכשיו, אמא שלי היא לא אנימטורית, היא הייתה מהנדסת באותה תקופה, אז היא ענתה לי את מה שהיא יכלה לענות לי, שכזה מציירים את אותה דמות מלא פעמים, והיא הדגימה לי איך היא מציירת על הקצה של המחברת את אותה דמות מלא פעמים, ואז כשהיא מדפדפת בעמודים, אז זה נראה כאילו הדמות זזה. ההסבר הזה לא סיפק אותי, כי הסדרה שאני צפיתי בה הייתה סדרת CGI, אבל עדיין, זה ממש הייתה התחלת הניצוץ של הסקרנות שלי לתחום האנימציה, ומאז אני למדתי הרבה מאוד, אני מאוד, מאוד אוהבת את התחום הזה. אוקיי, התגובה הבאה היא לא שאלה, אבל אני עדיין הולכת להתייחס אליה. את היית אמורה להגיד או 3 באוגוסט, זה די מביך ומאכזב. אני מסכימה איתך לגמרי, זה באמת לא בסדר מה שעשיתי. ולי אישית חשוב לדבר עברית בצורה נכונה, ולכן אם אתם רואים שאני עושה טעות, בבקשה, אל תתביישו להודיע לי על זה. אוקיי, שאלה הבאה. כמה זמן לקח לך להכין את האנימציה של שון הטיפשון מראשון לציון? לקחו לי חודשיים להכין את הסרטון הזה. בחודש הראשון אני לא עבדתי כל כך הרבה, אבל בחודש השני אני עבדתי הרבה, כמעט כל יום. אוקיי, זה תגובה עם 2 שאלות. שאלה ראשונה, כמה את חושבת שאכלת במהלך האנימציות שלך? למען האמת, אני לא אכלתי הרבה. בתקופה שבין יש לי כוח לשון הטיפשון, אני די הרבה ירדתי במשקל, ואני אני תת משקל עכשיו. השאלה השנייה היא, מה הייתה המטרה שלך כשיצרת את הערוץ הזה ומה היא עכשיו? אוקיי, אז כשיצרתי את הערוץ הזה הייתה לי רק מטרה אחת, וזה שיהיה לי מקום להעלות אליו את הסרטון שלי היום האחרון של הקיץ. באותה תקופה, כידוע לכם, אני יצרתי את הסרטון הזה לתחרות אנימיני, ואז לא הייתה לי נוכחות ציבורית באינטרנט. אז אני פתחתי את הערוץ הזה כדי שאני אוכל להעלות את הסרטון הזה לשם, וכזה שתהיה לי דרך להוכיח את הבעלות שלי על הסרטון. מאז הערוץ התנפח באמת לממדים שעבורי הם די ענקיים, והמטרה שלי עכשיו היא פשוט להפיק סרטוני אנימציה מתי שבא לי, איך שבא לי, זהו, כן. אוקיי, קוויק ווקה שואל, האם את עושה סלף-הוסטינג למטרות פרקטיות או למטרות חינוכיות? אוקיי, אז לכל מי שלא יודע אני אגיד מה זה סלף-הוסטינג. סלף-הוסטינג זה בעצם כשאתם מנהלים שירותים אינטרנטיים משל עצמכם, במקום להשתמש בשירותים אינטרנטיים של חברות גדולות. אז נגיד במקום להשתמש בגוגל דרייב אתם תיצרו שרת אחסון קבצים משלכם. אז זה מה שאני עושה, במקום להשתמש בשירותים אינטרנטיים של חברות גדולות, אני עושה סלף-הוסטינג להרבה מהשירותים שבהם אני משתמשת. אז נגיד שרת האימייל שלי, שרת הצ'אטים שלי ושרת אחסון הקבצים שלי, כולם הם בבעלותי ואני עושה להם סלף-הוסטינג בעצמי. אני עושה סלף-הוסטינג מסיבות פרקטיות, כי פשוט אני רוצה שתהיה לי גישה לשירותים כאלה, בלי שתהיה לי תלות בחברות הטכנולוגיה הגדולות. באיזה תוכנה את משתמשת בשביל לעשות אנימציות? אוקיי, אז את האנימציות שלי אני עושה בתוכנת OpenToons עם Z בסוף, וכל הציורים הנלווים שהם לא אנימציות כמו רקעים וכדומה אני עושה בתוכנת קריטה. 2 התוכנות האלה הן חינמיות ובקוד פתוח. אוקיי, 2 שאלות ממש אינטליגנטיות כי אמם יאפ. אוי הברוך, אני לא מבינה את הסלנג של הצעירים האלה. שאלה ראשונה, מה יותר טעים? חתול מטובל או הטעם החדש של פנטה בטעם שון הטיפשון מראשון לציון? אני חושבת שאם הייתה פנטה בטעם שון הטיפשון, אז היה לה טעם מנטה כזה, ולכן יותר סביר להניח שהחתול המטובל יהיה יותר טעים.
שאלה שנייה, יש איזה שהן סדרות אנימציה סלש אנימה שנתנו לך השראה לסגנון האנימציה שלך, או שפשוט יום אחד זה נוצר? אוקיי, אז הסגנון ציור והאנימציה שלי הוא שילוב של בערך כל הדברים שראיתי אי פעם ושאהבתי, אבל כן, יש דברים מסוימים שהשפיעו על הסגנון האנימציה שלי יותר. הראשון שמביניהם הוא סדרת האנימציה היפנית לופן השלישי. זה סדרת האנימה האהובה עליי, והיא השפיעה מאוד על סגנון הציור שלי, ואני ממש אוהבת אותה. עוד מישהו שהשפיע רבות על סגנון הציור והאנימציה שלי במיוחד, זה האנימטור היפני הירויוקי אימאישי. הוא אנימטור שהקים את סטודיו טריגר, והסגנון האנימציה שלו הוא כזה מאוד מוגזם כזה, ואני ממש אוהבת את הסגנון האנימציה שלו, והוא השפיע די הרבה גם על הסגנון האנימציה שלי, לפי דעתי לפחות. אוקיי, אז תגובה הבאה, יש שם 3 שאלות. שאלה ראשונה, מאיפה באים לך רעיונות לפרויקטים שאת מנפישה באנימציה כמו יש לי כוח? וואלה, לא יודעת. לרוב מה שקורה זה שפשוט יש לי רעיון קטן כזה שנשמע טוב, ואז אני חושבת עליו עוד ועוד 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 עד שפשוט יש לי רעיון יותר מגובש. אבל רעיונות יש כמו זבל, מה שחשוב באמת זה הביצוע. כאילו, זה שהרעיון טוב זה לא בהכרח אומר שהתוצאה הסופית תהיה טובה. שאלה שנייה, האם את חושבת שתנצחי בתחרות אנימיני השנה? אני לא יודעת אם אני אנצח או לא, אני מקווה שאני אנצח. ושאלה שלישית, מה הטעם שלך בסדרות ובמוזיקה? אוקיי, אני לא יודעת איך להגדיר את הטעם שלי בסדרות, אבל אני כן יודעת להגדיר את הטעם שלי במוזיקה. אני אוהבת בעיקר ג'אז ומוזיקה קלאסית, למרות שלפעמים אני גם מקשיבה לז'אנרים אחרים. אבל אלה שני הז'אנרים האהובים עליי במוזיקה. מה העיר הכי טובה בישראל? אני חושבת שהתשובה הזאת ברורה מאוד. בת כמה את? אני נכון להיום בת 18. איך יש לך כוח ליצור אנימציות? שאלה טובה. לעשות אנימציות זה הדבר שאני הכי אוהבת לעשות בעולם, ולכן זה נותן לי כוח לעבוד על זה. בנוסף לזה, זה גם הדבר היחיד שאני מסוגלת להתרכז בו. כאילו, בדרך כלל הריכוז שלי ממש גרוע, אבל כשאני עובדת על אנימציות אז צריך פיזית לגרור אותי מהשולחן כדי לגרום לי להפסיק לעבוד. מתי תעשי פייס רביל? שאלה מצוינת. אז כידוע לכולכם, השנה אני משתתפת בתחרות אנימיני, וכל מי שזוכה בתחרות אנימיני עולה על הבמה כדי לשאת כמה מילים. שנה שעברה אני זכיתי באנימיני, אבל אני לא נשאתי נאום, אני פשוט עליתי מהר על הבמה וברחתי וגם הסתרתי את הפרצוף שלי. השנה, זה לא הולך להיות ככה, השנה, אם אני אזכה בתחרות אנימיני, אז אני אעלה על הבמה, אני אחשוף את הפרצוף שלי, ואני אעשה נאום, אני אעשה כמה מילים. אז, אם אתם רוצים לראות אם אני אזכה בתחרות אנימיני, תבואו לכנס אנימצורי שהתרחש השבוע ביום חמישי, ב-8 לאוגוסט. אירוע הגמר של תחרות אנימיני התרחש באולם הראשי של בנייני האומה, בשעה 11, ואם אני אזכה בתחרות אז אני אעלה על הבמה, וזו תהיה חשיפת הפנים שלי. איזה תוכנית יש לך לגבי הערוץ? כרגע אין לי ממש תוכניות לערוץ, אני פשוט אפיק אנימציות מתי שבא לי, איך שבא לי. אם אני אתחיל לעבוד על פרויקט גדול יותר, אז אתם תדעו מזה. האם אני אופיע בסרטון? לא, אתה לא תופיע בסרטון. אני נמחק הכל. אוקיי, שאלה הבאה, איך קוראים לך? קוראים לי מיכאלה, נעים להכיר. מה את עושה בחיים חוץ מאנימציות? אני אוהבת גם מאוד לצלם, וגם אני אוהבת לצייר ציורים שהם לא אנימציות, סתם ציורים רגילים. זה מה שאני עושה בעיקר. הערוץ נוצר ביום הולדת שלי. וואי, תקשיב, זה ממש נחמד, אבל זאת לא שאלה. למה אני חי? שאלה מעניינת. ככל הנראה סדרה של טעויות מצערות הובילה ללידתך. מזל טוב על 1,000 מנויים, תודה רבה לך. יש לי שאלה מאוד חשובה, מה הערך של האינטגרל הזה? מה הסרט האהוב עלייך? אין לי סרט אהוב, אבל יש כמה סרטים שאני מאוד אוהבת. סרטי האנימציה האהובים עליי הם לופן השלישי, סודו של מאמו. זה הסרט האהוב עליי בכללי מהסדרה של לופן השלישי. ואני גם מאוד אוהבת את סרט האנימציה משנת 2004, Dead Leaves. בנוסף יש גם כמה סרטים ישראלים שאני מאוד אוהבת, כמו למשל תעלת בלאומילך והמוסד, שהמוסד זה הסרט הישראלי האהוב עליי אי פעם. למה לא העלית את היום האחרון שבקיץ ביום האחרון של הקיץ? כי אני רציתי להעלות את הסרטון הזה הכי מוקדם שאפשר, אז העליתי אותו ממש יום אחרי הדדליין של תחרות אנימיני שנה שעברה.
קודם כל מזל טוב על שנה לערוץ ו1,000 רשומים, תודה רבה רבה. יש לי 2 שאלות. 1, יש לך כוח? יש לי כוח. שאלה שנייה, את מלחינה את הפסקול בסרטונים? לא תמיד, אבל לפעמים. אני הלחנתי את הפסקול ליום האחרון של הקיץ, ליש לי כוח ולשון הטיפשון מראשון לציון. אם 2 ברווזים נכנסים לבר, יוצאים 6 גרגיריות, למה חלזונות מייללים ווף ווף ב6 בבוקר כל יום? אני לא יודעת איך לענות על השאלה הזאת, אבל אם תיתן לי קצת ממה שאתה מעשן, אז נראה לי שאני אצליח לענות. הנה כמה שאלות. שאלה ראשונה, למה ניקולודיון לא ביקשו ממך שתעבדי אצלם? כי האנימציות שלך פי 100 יותר טובות משלהם. דבר ראשון, תודה רבה על החנפנות, אבל לפי דעתי ניקולודיון לא ביקשו שאני אעבוד אצלם, כי אני לא הגשתי להם שום מצאת עבודה, לא נתתי להם קורות חיים, לא שום דבר, הם בכלל לא יודעים מי אני. שאלה שנייה, איך לגרום ללינויה משועממת להפסיק להיות משועממת? וואלה, לא יודעת, נראה לי פשוט תושיב אותה מול אייפד. שאלה שלישית, האם אי פעם היה לך ברווז גומי? כן, היה לי ברווז גומי, אני פשוט לא זוכרת איפה שמתי אותו. אוקיי, שאלה הבאה, אני צייר בניוגראונדס ואני מנסה לעשות אנימציה, אז איך את עושה את כל זה? תודה רבה ששאלת, אז אני אגיד לך איך אני עושה אנימציות. אז, כדי לעשות אנימציות, כל מה שאתה צריך לעשות זה פשוט לחשוב על רעיון, ואז לצייר את הסטוריבורד, ואז אחרי שאתה ציירת את הסטוריבורד, אתה צריך לצייר את הרקעים, את הסקיצות של הרקעים, ואחרי שאתה מצייר את הסקיצות של הרקעים, אתה צריך לצייר את הסקיצות של האנימציה, ואז בעצם הסקיצות של האנימציה זה, אתה צריך לצייר את התמונות שבאנימציה שוב ושוב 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 ושוב. ואחרי שציירת את כל זה, אז אתה צריך לעבור על הסקיצות של האנימציה, ואז לצייר את אותו דמות שוב ושוב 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 ושוב, אבל בצורה נקייה, ואז לעשות לזה גם אינביטווינינג, כדי שהתנועה תהיה נקייה. ואז אחרי שאתה עשית את כל זה, אתה צריך לצבוע את הרקעים שלך, כי אתה לא הולך פשוט להשאיר את הרקעים שלך בתור סקיצות, נכון? אתה לא עצלן, נכון? אז תצבע את הרקעים שלך, ואחרי שאתה צובע את הרקעים שלך, אז תצבע את האנימציה שלך, כי האנימציה שלך צריכה להיות בצבע, אתה לא יכול פשוט להשאיר את האנימציה שלך בלבן, זה לא הגיוני. אבל במאה ה-21 אנחנו חייבים לעשות כל הסרטים שלנו בצבע, אז אחרי שאתה צובע את האנימציה שלך, אז מה שאתה יכול לעשות זה לעשות קצת קומפוזיטינג, להוסיף אפקטים של צבע, של תאורה, קצת לטבל את האנימציה שלך באופן נחמד. ואז אתה מחבר את הכל בתוכנת עריכה, ואחרי שאתה עושה את הדבר הזה, אז אתה מלחין את המוזיקה שלך, ואתה עושה את הדיבוב של הדמויות, ואתה שם כל מיני צלילים כאלה נחמדים, ואז זהו. האנימציה גמורה. פשוט מאוד, נכון? אוקיי, שאלה הבאה. איך את עושה גם את המוזיקה? שאלה טובה, אני עושה את המוזיקה שלי בתוכנת מוזיקה שנקראת LMMS. אני פשוט כותבת את הלחן שלי בתוך התוכנה, ופשוט התוכנה מנגנת את זה. כן, אני פשוט עושה מוזיקה אלקטרונית. זה מה שאני עושה. היי, אז השאלה שלי, חתולים או כלבים? די מעניין אותי לדעת. וואי, אני מתה על שניהם, אבל אני אישית קצת יותר אוהבת כלבים. ברכות על 1,000 מנויים. תודה רבה רבה, אבל זאת לא שאלה. אוקיי, שאלה הבאה, יותר נכון שאלות. באיזה גיל התחלת לצייר, בת כמה את עכשיו, ומתי התחלת ליצור אנימציות? אז אני התחלתי לצייר בערך כשידעתי להחזיק עיפרון בגיל 5 כזה נראה לי, וכיום אני בת 18, אבל אני התחלתי לקחת את תחום הציור ברצינות רק כשהייתי בכיתה ו' כזה, ואני התחלתי ליצור אנימציות גם כשהייתי בכיתה ה' ד' כזה. זה בערך בתקופה הזאת גם התחלתי לעשות אנימציות, וגם התחלתי לקחת את תחום הציור יותר ברצינות. איך למדת לצייר ככה? אני פשוט ציירתי מלא עד שהשתפרתי, וגם למדתי את חוקי הציור הבסיסיים, כמו פרספקטיבה וכל השיט הזה. כמה קלקר את מגרדת ביום? 0. אני לא אוהבת קלקר. זבוב? כן. לא רוצה שוארמה. אוקיי, מגניב, ואני לא רוצה שתבוא לסרטון שאלות ותשובות שלי אם אין לך גבינה. אני לא יכולה יותר, אני על הקצה, אני נשבעת, אני עומדת להתחרפן. באיזה תוכנה את משתמשת בשביל אובייקטים תלת-ממדיים באנימציות שלך? האם זה בלנדר? כן. אנימציה תלת-ממדית זה לא התחום העיקרי שלי, אבל כשאני כן עושה אנימציה תלת-ממדית, למשל ביש לי כוח, אז כן, אני משתמשת בתוכנת בלנדר. שגם היא, דרך אגב, חינמית ובקוד פתוח. יש לנו פה 7 שאלות, הבה נתחיל. מה האוכל האהוב עלייך? המאכל האהוב עליי הוא מרק העוף של סבתא שלי, הוא מאוד גדול ובריא ומזין. מה האוכל האסייתי הטעים בעיר? לא יודעת, נראה לי ג'ירף. מה דעתך על חתולים? אני אוהבת חתולים, הם מאוד חמודים לפי דעתי. מה הספר שנתן לך טראומות? 1984 מאת ג'ורג' אורוול. אני בין הקירות שלך, זה מגניב והכל, אבל זאת לא שאלה. מה הצבע האהוב עלייך? הצבע האהוב עליי זה גוון כזה שהוא איפשהו בין בורדו למג'נטה, הצבע שאתם עכשיו רואים על המסך. 7, ביצה.
תקשיב, נראה לי המוח שלך הוא ביצה, כי אני בבירור, אני פרסמתי סרטון שאלות ותשובות, ואתה רשמת לי משהו שהוא לא. אוקיי, שאלה ראשונה, כמה זמן לוקח לך לעשות אנימציה? לרוב אנימציה באורך דקה לוקחת לי חודש לעשות אם אני עובדת כל יום. שאלה שנייה, איזה תוכנת משתמש... עניתי על זה כבר. שאלה שלישית, מי מדובב לך את האנימציות? זה משתנה. יש סרטונים שאני דיבבתי בעצמי, כמו יש לי כוח, ההסברה הישראלית בפעולה, והמתרחש בטלוויזיה, אבל יש גם סרטונים שחברים ומשפחה דיבבו, כמו למשל, שון הטיפשון מראשון לציון, והיום האחרון של הקיץ. אוקיי, שאלה הבאה, מה קורה, באיזה עיר את מתגוררת, באיזה רחוב? אוקיי, אני גרה ברחוב ז'בוטינסקי 106 בראשון לציון. אתה מוזמן באמת תמיד, מתי שבא לך לדפוק על הדלת ולבוא, אתה תמיד מוזמן לבוא אליי, אוקיי, בשמחה. וכן, אני אוהבת שוקולד, בעיקר שוקולד מריר. אוקיי, אם עדיין לא התחלת לעבוד, את מתכננת להיות אנימטורית בקריירה שלך? כן, בהחלט, זה החלום שלי לעבוד בתחום האנימציה. סטטיק ובן אל, עם אנה זק. מתי התחלת לצייר? אני כבר אמרתי, אני התחלתי לצייר בערך בגיל 5, כשידעתי להחזיק עיפרון. מתי התחלת לצייר ברצינות? כן, כאמור, אני התחלתי לצייר בסביבות גיל 10-11 כזה. אתה התחלת לצייר ברצינות, אבל ברצינות, לא יודעת, 2019 נראה לי? מתי התחלת לצייר ברצינות, אבל ברצינות, מתי התחלת... את אוהבת לאכול יוגורט? כן, אני אוהבת לאכול יוגורט. את אוהבת לאכול יוגורט, אבל ברצינות? לא. מתי התחלת לצייר ברצינות, אבל ברצינות? תודה על הסרטונים שלך, תודה גם לך. מתי התחלת לצייר ברצינות, אבל... דעתך על ג'ירפות. הן מפחידות אותי, אבל אני כן חושבת שיש להן מקום בעולם. אוקיי, מה הפסקול האהוב עלייך? זה קל, הפסקול של יופיל השלישי. מה המשחק האהוב עלייך? אין לי מושג אם אתה מתכוון למשחק קופסה או משחק מחשב, אז אני אגיד את שניהם. משחק הקופסה האהוב עליי הוא טאקי, והמשחק מחשב האהוב עליי הוא מיינקראפט. מהו ספר אהוב אם יש? אני כן קוראת לפעמים, אבל אין לי ספר אהוב. 4. את למדת מוזיקה במחשב, כגון הפסקולים, או למדת מקצועי, או פשוט מנסים ומבינים? הייתה תקופה שלמדתי לנגן על הפסנתר ושלמדתי תיאוריה מוזיקלית וכל זה, אבל אני לא כל כך טובה בזה, ורוב הניסיון המוזיקלי שלי זה פשוט ניסיון וטעייה. מה הדירוג שלך ליוטיוב ישראל מ-1 עד 10? אני לא יכולה להגיד לך כי אני לא כל כך צופה ביוטיוברים ישראלים. את יכולה לצייר מכונת כביסה, פליז? אוקיי, בסדר, הנה, כך, מכונת כביסה. לאיזה סוג של מוזיקה את מקשיבה? אמרתי כבר מקודם, בעיקר ג'אז ומוזיקה קלאסית. איך למדת את הסגנון ציור שלך? שנים של ניסיון וטעייה. ואיך לעשות קאקי כמו שצריך? צריך לאכול קודם. ראית Dead Dead Demons Dead Dead Destruction? לא ראיתי, אבל אני רוצה לראות. האם את מוכנה ליצור כתוביות באנגלית לסרטונים שלך? אני ראיתי שלהרבה סטרימרים יש תוכנה שיוצרת להם כתוביות בזמן שהם משדרים. מהניסיון שלי, כתוביות אוטומטיות הן לא טובות במיוחד, בטח שלא בעברית. ואני לא הולכת עכשיו לתמלל סרטונים באורך שעתיים. אבל אם יהיה ביקוש גדול לזה, אז אולי אני אעשה שידורים חיים באנגלית בעתיד. למה מתי שאני מסתכל ימין אני רואה מלא תיקיות? הסיבה היא אתה הנחת אותן שם. אתה שמת שם מלא תיקיות. את מתגייסת או מתנדבת בקרוב, ואיך את חושבת שזה ישפיע על הערוץ שלך? גם אם כן, את מתגייסת וגם אם לא, ואיך את מתמודדת בינתיים? כן, אני כן מתכננת להתגייס בעתיד. אני כן מתגייסת לצה"ל במסלול טיפה לא קונבנציונלי, ואני מעדיפה לא כל כך לפרט עליו, לא כי זה סודי או משהו, אלא כי זה פשוט קצת מסובך ואין לי כוח להסביר. אבל כן, אני מתכנן להתגייס לצה"ל, וכנראה שבמהלך תקופת השירות הצבאי שלי לא יהיה לי כל כך זמן לעשות סרטונים גדולים, אבל אולי כן יהיה לי זמן לעשות סרטונים קטנים פה ושם. קודם כל קצת חנפנות, את ערוץ האנימציה הכי מגניב בארץ, תודה רבה. רציתי לשאול אם קיימת קהילה של האנימטורים בארץ, וכמה זמן לקח לך להכיר אומנים אחרים ישראלים ולבנות לעצמך קהילה. אוקיי, אז אני לא יודעת אם קיימת קהילה מסודרת של האנימטורים. אני כן יודעת שיש את איגוד מקצועות האנימציה, ושם בטח אפשר למצוא מלא אנשים.
וכמה זמן לקח לבנות קהילה? בערך שנה, כי זה כמה זמן הערוץ שלי קיים. יש לך רקע בציור לא שאנימציה? אם כן, מהו? כן. לפעמים אני גם מציירת קומיקס, ואני גם פה ושם עשיתי ציורים מסורתיים על אקריליק ודברים כאלה. אז כן, בנוסף לאנימציות אני גם עושה ציורים רגילים. מה התגובה הכי מצחיקה סלש מוזרה שקיבלת על סרטון שהעלית? אני קיבלתי די הרבה תגובות בשנה האחרונה, אז קשה לי להגיד בוודאות, אבל נראה לי התגובה הזאת היא אחת מהטובות. מה הסרטון שאתה הכי גאה בו מבחינת האנימציה שלו? שון הטיפשון, זה בהחלט אחד מהסרטונים האנימציה הכי מושקעת שעשיתי. מה הסרטון שאתה הכי גאה בו מבחינת רעיון, בדיחות? יש לי כוח, חד משמעית, זה אנימציה אהובה עליי שעשיתי, אני מתה על הסרטון הזה. יש לך תוכניות להפוך אנימציה לקריירה? אם כן, איך את מתכננת לעשות את זה? אנימציה לא תחום כל כך נפוץ בארץ. כן, אני מתכננת להפוך את זה לקריירה. אני באמת שאין לי מושג איך לעשות את זה, אבל אני מקווה שאני אצליח. יש לך חיות מחמד? לא, אין לי. אני הסאב 999 שלך, אפשר שווארמה? כן, זה מאוד פשוט. כל מה שאתה צריך לעשות זה לתת לי את הכתובת המדויקת שלך, את מספר כרטיס האשראי, כולל תאריך תפוגה ושלושת הספרות בגב הכרטיס, והקוד הסודי, ואני אקנה לך שווארמה, אל תדאג. 1. קטשופ? לא. 2. למה התחלת את הערוץ? עניתי על זה כבר. 3. מאיפה למדת לעשות אנימציה? גם על זה עניתי. אוקיי, נחמד. אם היית חיה, איזה חיה היית? זה קל, הייתי כבשה. אני אשמח לדעת מהם 3 משחקי המחשב האהובים עלייך, והאם את משתמשת בלוח גרפי. אוקיי, אני לא משחקת הרבה במשחקי מחשב, אבל 3 משחקי המחשב האהובים עליי הם מיינקראפט, אנדרטייל ודלתרון, אני שמה את שניהם במקום שני, ופורטל. אני לאחרונה שיחקתי בפורטל, משחק מאוד כיף. האם את משתמשת בלוח גרפי? כן, כשאני נמצאת בבית אני משתמשת בוואקום סינטיק 16 HD או whatever, אני לא זוכרת את הדגם המדויק. וכשאני מחוץ לבית אז אני משתמשת ב-One by וואקום, שזה הלוח הגרפי הכי זול של וואקום. אפשר לשאול שאלה? כן, בשמחה. 1. על איזה כיסא את יושבת? אמרתי כבר. 2. איך התחלת לעשות אנימציה? גם אמרתי. 3. מה הסרט המצויר האהוב עלייך? אמרתי את זה, אבל אני אחזור על זה שוב. לופן השלישי, סודו של ממו. 4. האם את תוהה למה התרנגולת חצתה את הכביש? אני בחיים לא חשבתי על זה כל כך לעומק, אין לי מושג. אין לי חיית מחמד. זאת שאלה טובה. איך את מתמודדת עם אירועים קשים? אין לי ממש תגובות בוגרות לאירועים קשים. לרוב אני בוכה ומכה דברים, זה מה שאני עושה. את ממש מדהימה וממש מוכשרת. תודה רבה, אבל זאת לא שאלה. 1. האם למדת אנימציה לבד? כן, אפשר לומר שלמדתי אנימציה לבד, אבל כן נעזרתי הרבה בספרים ובמדריכים באינטרנט. שאלה שנייה, מהו בדיוק אנימיני? אנימיני זאת תחרות לסרטוני אנימציה קצרים בין 5 שניות לדקה. 3. מה / מי נתן לך את הרצון ליצור סרטוני אנימציה? פשוט סקרנות שהייתה לי לתחום הזה מגיל צעיר. האם את אוכלת בוטנים? כן, אני אוכלת בוטנים לפעמים. לרוב אני אוכלת בוטנים בתור החטיף במבה, אבל כן, לפעמים אני גם אוכלת בוטנים בצורתם הטבעית. מה את חושבת על זה שרוב התוכן בארץ הוא ממש באיכות נמוכה לילדים בני 13, ושתוכן האנימציה בארץ לא מקבל את הערכה שהוא צריך לקבל? דבר ראשון, זה לא לגמרי נכון, יש בישראל תכני אנימציה ממש איכותיים, אבל אני כן מסכימה שהם לא מקבלים מספיק הערכה לפי דעתי, ואני עושה את מה שאני יכולה כדי לשפר את המצב, שזה פשוט להעלות את המודעות ולהפיק בעצמי אנימציות איכותיות. את מקבלת דז'ה וו? יש לי תחושה שכבר עניתי על זה. אוקיי, וזהו, זה היה כל סרטון השאלות ותשובות. אני חושבת שזה הסרטון הכי ארוך שעשיתי אי פעם, שהוא לא שידור חי. אני מודה לכולכם באמת מעומק ליבי על זה שנרשמתם וצפיתם בערוץ שלי. זאת באמת הייתה שנה נהדרת מבחינת ערוץ היוטיוב שלי, ואני מקווה שיהיו לי עוד הרבה שנים כאלה של שגשוג והצלחה. שוב, תודה רבה שצפיתם בסרטונים שלי, ונתראה אולי בסרטון הבא.